יש שתי דרכים של העולם. או שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם מהתחלה את הכל פתוח, ואדם הולך ועולה, או שהקדוש ברוך הוא לחם עוני, לוחץ אותו, לוחץ אותו, וכמו קפיץ, הלאה, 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 עד שמשתחרר וקופץ למקומות גדולים. ככה זה החיים. האיסורים זה הקפיץ, והקפיץ מתי שמשתחרר הוא קופץ למקומות גדולים. ככה זה החיים. קפיץ.